תודה רבה. זה היה שיר של המבוגרים, אתם לא מכירים אותו, אני יודעת, אבל יש בו שמחה, יש בו... כן, נכון? ולהזכיר לבנות, לרקוד, כל הזמן לרקוד, כי זה עוזר לסגור וגם לשכוח, ופשוט ליהנות, פשוט ליהנות, רק ליהנות. היי, הנה שרון, שלום! בואו, עכשיו באים מה שנקרא בסוף. טוב, אז תצטרפו.